כוכב, אני ממש מצטערת. אני באמת לא הייתי צריכה להגיד את זה. את לא הולכת לדבר איתי. לא יודעת, מתי לדבר, מתי לשתוק. מה זאת אומרת? כאילו, את לא חושבת לפני שאת מדברת. את יכולה להצטרף למועדון. כן. שאני חושב שאני חרה בן אדם. אני לא חושבת שאת חרה בן אדם, שזה בזר. את לא רוצה לתואר. מה את רוצה לעשות היום? תשמעי. וואי, תהיה לי אח. תגבור שכלי. כוכב, למה אני כל כך מכוערת ואת כל כך יפה? אני כל כך יפה, אני צחקתי. לא, באמת. בואי נעשה משהו אחר היום. ג'וז'ה, אני צריכה מצב רוח מאוד מסוים כדי להיות איתך. כי אי אפשר לסבול אותי? לא, כי אני צריכה להרגיש ממש טוב עם עצמי כשאני איתך. למה? כי את נורא נורא יפה ונורא נורא מוכשרת ונורא נורא רזה, ואם אני לא מרגישה ממש טוב עם עצמי, רע לי. יואו, אילי! זה לא מצחיק, כוכב, באמת, אני רוצה לבכות.